Wow, it's good, you must eat it. של צלעות הטלה, מה שנקרא אנטריקוט, בסדר? האסדו, הזה האסדו, אוקיי? אנחנו מורידים ממנו את החזה, מקצבים אותו, את המכסה, ובעצם נשארים עם הנטו של הבשר, צלעות, העסיסי, והכי טעים בעיניי בכל הטלה. נגיעה של הממפיס למעלה, שזה תערובת תבלינים מתוקה שאנחנו מייצרים, והגלייז ברביקיו של צוקית, שנותן לו את הצבע המטמטם הזה, ושימו לב כמה הוא רך, בסדר? שימו לב לידיות האחיזה שהרגענו לכם על הנתח, זה אומר שלא צריך סכין ומזלג, ואני מבקש לא להשתמש בהם אלא לתפוס את העצם ולשלוק את הצלע, לקבל את כל הטעמים, מה שנקרא, עד הקצה, גם של הגלייז, גם של הרב, וזה הכל. מה להראות? איך עושים את זה? בואו נסתכל לך. חבר'ה, תראו איזה יופי, תראו איזה יופי של צלע. אז זה יוצא אליכם חברים, זה קצת שומני, לא לדאוג, לא לפחד מזה. וואו, ירוקות, ברמה חבל על זה. ותראה, הייתו תופע. ספריפ טלה. למריפ. חברים, זו כתף טלה שעשתה אחלה של תהליך, ואפשר לראות עם המצה כמה היא רכה, אבל זה לא כל השואו, חלק הבא של השואו לתוך הכיסוי הזה כדי לעשות תהליך של קונפי, כדי שהם בעצם יצאו בצורה הזאת. רגע, יש לנו פה פרגיות, כדי לסגור את כל העניין אנחנו ניתן פה ליונתן סכין קטנה שאיתה הוא יקצוץ כל היופי הזה, סכין קינוחים, כן בדיוק, ומדי פעם קצת לראות שלא נופל לנו כלום, בסדר? ככה, זה שלך. חברים, תנו מחיאות כפיים ליונתן האלוף שלנו. חברים, על הכל קצת קונפטי של רשד, קצת בצל סומך. Thank you.
חברים, אנחנו עוברים למנות עיקריות. יש לנו פה בינתיים שתי מנות שאנחנו נגיש בסגנון של מדיום, מדיום רר, משהו במרחב הזה. ואנחנו עכשיו, אגב, זמן טוב להפסקת סיגריה זה עכשיו, כי אנחנו הולכים רגע לצרוב, לעשות פה צליעה. יש פה נדחה דנבר ונדחה סינטה. בסדר, דנבר וסינטה זה שתי המנות הבאות שלנו. הדנבר יצא לנו עם תוספת מגניבה, והסינטה עם צ'ימיצ'ורי של צוקית, אני מיד אציג שהם יצאו. אז הדנבר, החלק הקדמי של בשר הצלעות, בעצם אותו הסאדו שהמשיך לכיוון הצוואר, זה הדנבר. אוקיי, בעצם במרחב הזה שבין מכסה האנטריקוט למכסה האונטרים. עכשיו, הוא כל כך עסיסי ומשויש שהוא פשוט מטמטם. אני רוצה לראות לכם איך הוא נראה מבפנים. בסדר? אני רוצה שתקלו רגע כמה הוא משויש, רואים אותו. אגב, הוא מדיום רר, כמו שאמרתי. ואנחנו עכשיו נעשה לו תהליך של צריבה. לא, אל תתערב. בסדר? אנחנו נעשה לו תהליך של צריבה, והוא יצא מדיב עם ציר בקר. זה הדנבר, צריבה, ויוצא אליכם. אז יש פה איזה כמה דקות עד שנתארגן על המנה. מי שצריך סיגריה, הפסקה, לקפוץ על רגל אחת, זה עכשיו. רק עכשיו התחילו העיקריות. קחו את זה בחשבון. רגע, אני אעשה לך אור ועד אותם. זה קרוב שמאושן 6-7-8 שעות עם שומן אבז, אוקיי? הטעמים שלו כל כך מטורפים שאין לך לתאר את זה. עם בצל מאושן, עם שום שחור, שזה שום שעושה שבועיים של בישול. כל הדבר הזה ביחד נטחן. קצת חמוץ, קצת לימון כבוש כדי לחמיצות. מלא ומאמי, זה הבסיס, אוקיי? מעל הדנבר, אנחנו נשים מלח קיאנטי ורוטב יין אדום וציר בקר. שיהיה בתיאבון, מנה הבאה יוצאת אליכם. סינטה סטייק. יאללה,
it's the best chemistry we ever ate in. Seen the steak with chimichurri. חברים, מנות עיקריות, עוד שתיים עיקריות לפניכם, או עיקרית וכינוח. ועיקרית וכינוח, אז יש לנו פה בעצם את המנה, המנות קצת עכשיו נהיות כבדות קצת, בסדר? זה הבריסקט, הבריסקט בקר שלנו. שימו לב לחיתוך, שימו לב. מה אני בעצם אראה לכם? שהוא יתרכך יפה, אבל שמר על עצמו, בסדר? כדי בעצם לקבל ביס שהוא קיים, לא מתפרק לשערות, אבל רך ועסיסי. בואו נראה לכם עוד מבחן של הבריסקט, אז היה לנו חיתוך. אפשר גם לראות כמה מקלות החתיכות פה נפתחות. ו... תסתכלו עליי רגע. תסתכלו עליי רגע, תראו את החתיכה הזאת. איזה יופי, כמה היא רכה, אבל היא מחזיקה את עצמה, אבל ברגע שאני רוצה, היא פשוט נחתכת, כי זה בשבילך. אה, תודה. היא תמיד תגידי לנו איך זה? טעים? חמה, נכון? חברים, הבריסקט יוצא אליכם. הבריסקט יוצא אליכם. התוספת שמעל הבריסקט, אתם יכולים לראות אותה פה, אתם מיקס של פטריות מושנות וצ'יפס שומן. נכון, אמרתי לכם על הספרי, פח, נימוך, טעים, בריא, מרזה, מה שאתם רוצים. נגיעה של תבלינים שלנו, וזה יוצא פשוט פגז, זה בא לכם על הבריסקט, זה יוצא אליכם חבר. בוא נראה רגע איך הוא נראה בפנים. שימו לב, תסתכלו בבקשה עליו בפנים, כמה הוא עסיסי, כמה הוא רך, כמה השומן שלו נשאר בתוכו. הוא יפיוף קטן, והוא יוצא לכם ליד בטטה מאושנת הרבה הרבה שעות, מאוד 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 טעימה, אוקיי? ונגיעה של רוטב הבית שלנו, שוב של... לא? שום ומנגו. למה ישר שומן? למה מפילים אותי עם שומן כל היום?
לא, לא. שומן יש מספיק באסדו, אז אנחנו דאגנו שיהיה לכם שילוב של שום ומנגו, שהוא קצת חמצמת, קצת ספייסי, קצת מתקתק, והוא עוזר לשבור את השומניות של האסדו, כיוון שאני יודע ששומן בשלב הזה זה קצת כבד לכם. בסדר? חברים, זה יוצא אליכם, זו מנה אחרונה, אז תתפרו, שיהיה ותאבון. Thank you.